חינוכית, נאסא וסוכנות החלל הישראלית מציגות. העולם שלנו. לחיות עם כוכב מקומי יכול להיות לפעמים לא פשוט. אבל כשתבינו טוב יותר את היחסים ביניכם, תוכלו להתקרב ולהדק את הקשר. חשוב להבין את היחסים בין השמש לבין כדור הארץ, מכיוון שאלה יחסים שמשפיעים ישירות על חיי בני האדם. לשמש תפקיד חשוב בחיינו. אנחנו נהנים לשחק ולנוח בשמש. היא מחממת אותנו ועוזרת לגדל יבולים. אבל השמש עצמה אינה מקום שקט. השמש היא כוכב חזק מאוד. היא משפיעה על מזג האוויר בחלל. למה מזג האוויר בחלל חשוב לנו כאן בכדור הארץ? כולנו יודעים איך מזג האוויר משפיע עלינו בכדור הארץ. אם יורד גשם, לוקחים מטריה. אם קר בחוץ, לובשים מעיל. אבל גם למזג האוויר בחלל יש השפעה רבה על חיינו. אז איכן הכל מתחיל? בואו נחזור לשמש. השמש היא אולי כדור פלזמה גדול או גזים מחוממים, אבל עדיין יש בה שכבות מובחנות. מתחת לפני השטח של השמש יש עולם חסר מנוחה של כוח עצום. אנרגיה בכמות רבה משתחררת ובועות עולות על פני השטח. לעתים האנרגיה הזאת גורמת לפני השטח של הכוכב שלנו להתפרץ. הטמפרטורה בליבה של השמש, במרכזה, היא 15 מיליון מעלות צלזיוס, 27 מיליון מעלות פרנהייט. הפוטוספירה היא שכבה מהווה את פני השמש הנראים. הטמפרטורה בפוטוספירה היא רק 6,000 מעלות צלזיוס, או 11,000 מעלות פרנהייט. האטמוספירה החיצונית של השמש נקראת הילה, ועשויה מגזים דקים. הטמפרטורה בהילה נעה בין מיליון לשני מיליון מעלות צלזיוס. אף שהשכבה הזאת מתפרסת מיליוני קילומטרים מהשמש, אפשר לראות אותה בלי טלסקופ מיוחד רק בליקוי חמה. השמש פולטת רצועות של חלקיקים טעונים כל הזמן. הרצועות האלה נקראות רוח סולארית. החלקיקים הטעונים האלה עפים לעבר כדור הארץ כל הזמן. אבל לפעמים שערה בשמש יכולה לשלוח כמות עצומה של חלקיקים לעבר העולם שלנו. הגלים החזקים האלה של אנרגיה וקרינה עלולים לגרום לוויות רבות. אפשר לתאר את זה כהתעדשות של השמש, ולפעמים כדור הארץ סופג את חלקיקי היתוש הזה כשהם מגיעים לכיוון שלנו. אז איך מתרחקים מהיתושים של השמש? ובכן, למזלנו, לכדור הארץ יש שכבת הגנה חיצונית שנקראת המגנטוספירה. המגנטוספירה היא אטמוספירה מגנטית שמקיפה את הכוכב שלנו ומצליחה להרחיק את רוב הקרינה המזיקה שמגיעה מהשמש כל הזמן. זו הסיבה שבגללה אנחנו מוגנים כאן בכדור הארץ. יש יתוש סולארי הנקרא התפרצות סולארית. כמו להבות ענקיות של בנזין, התפרצות סולארית מתפוצצת בהבזקים בהירים. יש התפרצויות המגיעות עד 100,000 קילומטרים בהילה. אלה פיצוצים חזקים מאוד. יתוש מסוג נוסף מתרחש כשהילת השמש נפתחת ופולטת מעל 20 מיליארד טונות של חומר לחלל. וואו, איזה מזל שלכדור הארץ יש ממחתה. הפיצוצים האלה מוכרים בשם פליטות מסת הילה, או פי-מם-היי. פי-מם-היי הן חזקות כל כך עד שאפשר לקרוא להן השפעת של מזג האוויר. למזלנו, מעט פי-מם-היי מגיעות לכדור הארץ. פי-מם-היי והתפרצויות עלולות לפלוט לחלל כמות גדולה של חלקיקים טעונים ואנרגטיים מאוד. לפעמים החלקיקים האנרגטיים האלה מאיצים לכיוון כדור הארץ ומגיעים לכוכב שלנו תוך 30 דקות. אתם רוצים לדעת מה קורה כשהמגנטוספירה הארצית או הממחתה אינה תופסת את כל החלקיקים האלה? לפעמים שערות החלל האלה גורמות לשינוי בזנב המגנטוספירה הארצית בצד שלא פונה לכיוון השמש. השינויים האלה יוצרים זוהר בקוטב הצפוני. זוהר הוא תצוגת אורות יפה המתקיימת בלילה, בדרך כלל בקוטב הצפוני שלנו. למרות שהשערות האלה אינן מתרחשות לעתים קרובות, חשוב לפקוח עין על שכנתנו השמש. המדענית של נאסא, ניקי פוקס, חקרה סופות של השמש. היא מדענית סולארית. השמש פעילה ביותר ועלולות להיות בה התפרצויות סולאריות רבות, הבזקי אור רבים, היא יכולה לשלוח חלקיקים אנרגטיים רבים, יכולות להתקיים בה שערות סולאריות גדולות והן משפיעות על כדור הארץ. אז אנחנו רוצים לחזות באותה הדרך שתגן על עצמך עם מטריה. אנחנו רוצים לספק הגנה לחלליות ולאסטרונאוטים שבחלל. אבל זכרו, כדור הארץ מוגן מרוב השפעות מזג האוויר בחלל בגלל השדה המגנטי הגדול שמגן עליו ונמצא בחלל. אם כך, עכשיו אתם יודעים למה חשוב כל כך לפקוח עין על הקשר שיש לעולם שלנו עם הכוכבת המקומית שלנו, השמש.
לבריאות. Oh,